שלום אינטרנט ברוכים הבאים uh, היום אנחנו הולכים להסתכל על פתרון פרופיילינג של סנטרי uh, למה כי אני גיליתי שהוא קיים הוא נראה מעניין בוא נראה כמה הוא טוב uh, נעבור על הסטאפ מה שיש לנו כאן זה מתחילים את הסנטרי סדי פתחתי פה שרת פאסט איי פי איי דאגתי שיהיה uh, פשוט חישוב כבד כלשהו וקצת איו uh, כדי שיהיה לנו. איזה שהיא איזה שהוא אה, כאילו שיהיה לנו קצת סטאק טריסים בפרופיילר שלנו ועכשיו אה, אנחנו נראה אם אנחנו מצליחים לגרום לדבר הזה לעבוד. עכשיו אנחנו ננסה להבין מה אנחנו רוצים לעשות עם האינפורמציה הזאת מה שאנחנו רואים פה זה שאנחנו אה, מקבלים פה כל מיני דברים אז קודם כל יש לנו את heavy computation. שהיא באמת אנחנו אה, נכנסים אליה ויש בתוכה את ה list שמבזבז לנו אה, איזושהי כמות של זמן רשום פה 700 מילי שניות זה מגניב. אבל יש לנו פה דברים יותר כואבים שזה בעצם הסטריליזציה של הרספונס. כאן אנחנו בעצם הולכים עכשיו להפוך את הדבר הזה לג'ייסון. json עכשיו, שימו לב שיש פה נגיד אנחנו יכולים כבר עכשיו לאפטם את זה כי אנחנו רואים שדבר שהוא שואל פה שאלה שלוקחת לו שתי שניות אה, זה האם זה דאטה קלאס. התשובה היא שאנחנו יודעים שזה לא דאטה קלאס ולכן אנחנו יכולים בעצמנו להגיד פה עכשיו json bumps של כל הדבר הזה ואנחנו בתקווה אמורים עכשיו לקבל ביצועים הרבה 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 יותר טובים אנחנו עכשיו נרים את השרת שלנו. הנה עכשיו איפה אנחנו מבזבזים את הזמן שלנו באמית הייתה לי תחושה שלדחוף לתוך std out את כל העבודה הזאת. הולך לעשות המון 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 קושי אז יאללה בוא נעיף את האמית, עיפים את הרעש. מה הדברים האחרים שהולכים לכאוב לנו? בוא נרפרש ניקח לעצמנו טרנזקציה חדשה ועכשיו מה יש לנו כאן. אז אנחנו רואים עכשיו שפתאום יש כל מיני דברים קטנים כאלה שאנחנו שמים לב אליהם כמו למשל אנחנו פותחים SSL. עכשיו למה זה קורה? זה כי אני התעצלתי ואני דחפתי את ה-url של האתר שלי כאן. אז אנחנו עכשיו נעשה ככה נעשה ריוז. אמורים להתחיל את הקליינט הזה עם, עם איזשהו אה, אה, כמות מסוימת של כמות קונקשנים. אנחנו יכולים להגיד שאנחנו מרשים 100 קונקשנים ואנחנו יכולים עכשיו אם ככה לרפרש אותו לקחת טרנזקציה חדשה. אנחנו אכן כבר לא עושים SSL פה כמו שעשינו קודם. כן עדיין עובדים על לעשות uh, uh, encode לכל הדבר הזה אבל אנחנו עושים encode לאורך 250 מילי שניות. מה יש לנו פה? כאן יש לנו עכשיו בזבוז זמן על dumps פה וdumps פה בכל מיני מקומות. אז uh, יאללה קדימה אנחנו uh, נראה לי הגיע הזמן uh, לשפר את הביצועים של ה-JSON שלנו. אנחנו עכשיו יכולים ללכת לכאן ולהגיד poetry add or json. מחליפים את ג'ייסון ל-overjson יש לנו עדיין json encode איפשהו שאנחנו לא שאני לא מכיר זה לא ה-overjson שלנו כבר זה קורה בתוך fastapi כנראה תוך starlet אז מה שאנחנו בעצם רוצים זה להגיד לסטארלט שזה הפרימורק sgI מתחת לפאסטapi שיש starlet עם overjson. overjson response מדהים. רפונס קלאס שווה. לזה הופה וקיבלנו עכשיו 80-60 ריקווסטים לשנייה, נייס. Nice. אוקיי, okay, אז שיפור מהותי ואשכרה מורגש בריקווסט רייט שלנו. אוקיי, okay, אם הגענו לזה שאנחנו מתחילים לראות את gzip-decode ואת eSocket-readable בתור בעיה, סימן שאיפטמנו יפה. אז רק כדי לסכם לפני שאנחנו נסיים את הדמו של הערב, אז מה שיש לנו כאן זה שרת וב, שמה שהוא עושה זה גם חישוב כבד, וגם עושה נטוורקינג ומה שיש לנו כאן בתוך הראוט של השרת ווב הזה זה שאנחנו פשוט מסרלזים אה, איזשהו פיילואו ג'ייסוני שעשה את החישוב פלוס התוצאה מהווב ריקווסט אה, מה ומחזיר אותו החוצה. חוץ מזה עשינו כאן כל מיני אופטימיזציות כמו להשתמש ב-or.JSON שהיא ספריית סירלוס.JSON אה, יותר מהירה מהסטנדרט לייברי עשינו ריוז לקונקשן שלנו. אנחנו uh, סתם הגבלנו את זה ל100 קונקשנים אפשר כנראה לבחור uh, איזה שהוא magic number אחר שיעשה uh, עבודה אולי יותר או פחות טובה. ראינו אז יש כאן בעצם uh, אנחנו עובדים על כל מיני uh, דברים אז יש לנו פה מה שנשאר לנו בסופו של דבר בפרופיילר שלנו כרגע uh, לסיכום זה קצת ג'ינות uh, של UUID כל מיני עניינים של uh, I.O. קצת עדיין יש פה עבודת SSL uh, שזה פשוט הקריאה מהדאטה שזה מאוד הגיוני שאנחנו נעשה אותה. Uh, עוד פעם עוד קצת uh, ענייני פולינג על סוקטים uh, קצת לוגינג לג'זאפ חלק מהדברים אבל אין פה כבר בשלב הזה שום דבר שהוא כזה הבוטלנק פרפורמנס שאנחנו יכולים פשוט uh, לבוא ולחתוך אותו כל מה שנשאר פה זה ממש uh, ספריות מערכת כמעט. Uh, רוץ זאת הפונקציה שלנו ושימו לב שחוץ מזה כל השאר זה בספריות uh, חיצוניות. משמע עשינו עבודה. סבירה לפחות לנסות להפטן את הדבר הזה סך הכל כל האורך של ריקווסטים עכשיו הוא 220 מילי שניות זה עדיין הרבה מונחים של איו אבל אה, זה כבר. מיעוריות סבירות בשביל משהו שהפטמנו ואילתרנו בדקות בודדות תודה רבה שהצטרפתם מקווה שנהנתם ולמדתם משהו ביי ביי.